ברכה מהירח. כתבה ריקי זקן. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה שמח וחלומות נחמדים. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה טוב וחלומות מתוקים. ברך את לילי, שזור כוכב בשערי, והכוכב ישיר את שירי. ברך את הכוכב ירח, שלא יפסיק לשיר. ברך אותי ירח, בשלמותך. ברך אותי, בצחוקך. בקולך לוחש לי סיפור, ברך אותי ירח, בסיפור לילה טוב, שמח. ברך אותי ירח, שיהיה לי לילה טוב. חבר חדש. כתבה ריקי זקן. יש לי חבר חדש, הוא הגיע פתאום מן החלל החיצון. לבוש היטב בחליפת חלל, תחילה לא הבחנתי בו בכלל. פתאום הוא הוריד את הקסדה, שאל האם אוכל הרגע להחזיק לו אותה, הושיט ואמר תודה. לא ידעתי אם לילדים זה מותר להכיר פתאום חייזר. החזקתי את הקסדה, היא הייתה קשה, אמרתי לו בבקשה. הזמנתי יום אחד חייזר לבריכה, הייתי בטוח, בטוח שהוא ישמח, אבל הוא בכה. לא הייתי בטוח אם מותר לשאול חייזר מה הוא מרגיש. הבטחתי שאשמור לו על הקסדה מכל משמר, אם זה יגרום לו להיות יותר מאושר. אבל אז אמר החייזר שהוא לא רוצה יותר להיות חייזר. סיפר שהכוכב שלו קר ולעיתים מנוכר, ועכשיו הוא החליט שהוא נשאר. אז הזמנתי אותו שוב לבריכה, הייתי בטוח, בטוח שהוא ישמח, אבל הוא בכה. שאלתי אותו מה יגרום לחייזר לשוב לביתו ולהיות מאושר. הוא ביקש והבטחתי שנשאר חברים לתמיד. לא ידעתי איך בדיוק אפשר לשמור על קשר עם חייזר, אבל הבטחתי כדי שהוא יהיה מאושר. יש לי חבר חדש, הוא הגיע פתאום מן החלל החיצון. ילד עם בלון. כתבה ריקי זקן. יום טוב וחמים, אני ואימא בגינה מטיילים. הנה אישה
עם עגלה, ובעגלה תינוק קטן, מתוקי וחייכן. גם אני רוצה להיות תינוק, חמוד כל הזמן, אמרתי לאימא, כאשר עברנו ליד עץ שתקן. בעצם אני רוצה להיות עץ שקט ולא מתרוצץ. סביב העץ הפרחים ניחוחם לכל עבר שולחים. לא הצלחתי להחליט מה כדאי לי יותר, להיות פרח בעל ריח או עץ לא מתרוצץ. ובאו הפרפרים לעוף בין הפרחים, ורציתי להיות פרפר, אז אמא אמרה, לעוף אי אפשר. ישבנו על ספסל בין גברת לאדון, אני ילד עם בלון ואמא שדואגת לי המון. ילדה פרפר, כתבה ריקי זקן. זהו שיר קצר לילדת הפרפר. יש לה כנפיים כמעט מגיל שנתיים, והיא פרפרי אומרת, יום אחד אעוף לשמיים. והיא צוחקת, גם כאן טוב לעוף בינתיים. יום יום בעצלתיים אני מביט בה, והיא עפה, אין כמותה, יפה. אנו מספרים סיפורים על פרפרים, היא מקשיבה בקשב רב עם כנפיה על הגב. הדרך מלאה כוכבים זוהרים, זוהרת ילדה מהירה בדרכים. מגלה עוד כוכב, דורכת על אבן, סוללת דרך באבני חן ורוב פנינים. וכאשר יגיע היום ועל עולם פרפרים, תרצי לשמוע עוד. לבשי רק עוד פעם את כנפי הפרפר שלך, המיוחדות. לבשי את כנפי הפרפר, גלי כיצד הוא שר. רפרפי בכנפייך, בחדר הקט, ובשקט הביט בך, ובאורך שגדל. בשניים נחמד יותר, כתבה ריקי זקן. מוקדם בבוקר רק ציפור אחת יצאה לשיר, לה לא מפריע אם הבוקר קריר. לא משנה לה שמוקדם בבוקר וחברותיה עודן עמות בין העצים. היא התעוררה והיא רוצה לעוף מכאן, לדלג על ענני קצפת לבנים, ואולי תמצא שם עוד ציפור אחת כמותה שהקיצה לה מוקדם, ככה מן הסתם לא הפריע לה אם קר או חם. ציפור אחת שלא היה לה אכפת שמוקדם בבוקר יצאה לשיר לכל עובר. לא משנה לה שחברותיה בחלום אחר
את העננים היא יצאה לבקר. בשניים זה תמיד נחמד יותר. שיר לילה טוב, כתבה ריקי זקן. להקשיב ללילה ולמה שהוא מביא, הלילה משתף, הלילה לא מחביא. שולח כוכב לנצנץ מעליך, שלא תשכח שתמיד יש מישהו שחושב עליך. שולח הלילה קולות לוחשים, שולח הלילה את הירח להאיר את השיחים, ובין השיחים פרחים נסיכים. שלא תשכח שתמיד יש שם מישהו שישיר לך שירים. הלילה משתף, הלילה לא מחביא. להקשיב ללילה ולמה שהוא מביא. ליטוף קטן, כתבה ריקי זקן. קומי אמי, נקי דמעה מעיני, קומי אמי, הדמעות צועקות מעצמן, לטפי ליטוף קטן. רק ליטוף קטן והכאב יחלוף, רק ליטוף קטן יעשה לעצב סוף. קומי אמי, את העצב אשתיקי, ליטוף קטן העניקי, את הדמעות נקי. ואהיה שוב שמח ולא נעלב, גם בלי כוונה זה כאב. תני לי לרגע להרגיש נאהב, ויותר לא אכאב. רק ליטוף קטן, הדמעות צועקות מעצמן, ליטוף קטן. פיית השיניים, כתבה ריקי זקן. בלילה שקט, מלא כוכבים, ילד קט מביט לשמיים, מחפש מאיכן מגיעה פיית השיניים. אולי שם למעלה, בין כוכבים אחרים, ישנו כוכב של פיות, ולא כולם מכירים. הניח ילד קט, ראשו על קרית, הביט לשמיים, מחפש מאיכן מגיעה פיית השיניים. והילד בן שש גם לא נפלה שן, והוא הניח אותה תחת הקרית, ועשה עצמו ישן. בלילה שקט, ילד קט מחכה, לא עוצם עיניים, ממתין לפיית השיניים.
ובכוכב הפיות שמעו עליו, בטוח פייה אחת, בדרך אליו, עכשיו. הלילה אף, לאט לאט, כך בלט, נרדם לו ילד, קט, כוכבים מלמעלה, מביטים עליו. לא ראה הוא מה היה, וכיצד לחדרו, הגיע פייה, בלילה, בשקט שלה. מתחת לכרית הקסומה, השן נעלמה, הפייה נותרה, תעלומה. הותירה פתק, עליו כתוב, זה בשבילך, לפתק צרפה, נשיקה שמחה. והמשחק, עליו חלם הילד, בחלומותיו הוורודים, נמצא תחת הכרית, פיית השיניים, אמיתית. בבוקר בלט, התעורר ילד קט, מהשינה, מחכה שטיפול לו, השן, השנייה. נשיקת לילה טוב, כתבה ריקי זקן. הגיע הרגע להיפרד, להתראות ביי ביי, לשי לשי בין כפותיי. שי לי בין כפות ידיי, נשיקה קטנה תצפונת, ושלך היא הקטנטונת. שמור אותה מכל משמר, והיא תספיק לך עד הבוקר של מחר. אהבה עם מחשבה טובה, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים. ואני אוהב אותך, ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה, אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה עם מחשבה טובה ונהדרת.